שואלים הרבה אנשים, מה באמת התורה אומרת? לעשות עסקה עם החטופים או לא? חלק אומרים, אסור, ראית מה הנייה שהוציאו את יחיא סינואר בעסקת שליט. חלק אומרים, עכשיו, חייבים להוציא את כולם, ולהוציא מחבלים עם דם על הידיים, ואחר כך נראה מה נעשה עם המחבלים. כל אחד מברבר, כל אחד מבלף, כל אחד אומר מה בא לו ברגש. התורה זה לא רגשיות בעלמה, זה השכל שהוא הרגש האמיתי. אני אתן לכם משל קצר להבין את זה. יש אמא, יש לה 3 ילדים, סך הכל, היא בגיל 40, יש לה 3 ילדים, זה מה יש לה. חטפו לילד אחד. היא רוצה להוציא את הילד החטוף, היא בוכה, היא מדברת עם כל העולם, היא מפעילה את כל הדיפלומטים. אבל אומרים לה שיש סיכוי גדול מאוד מאוד, שאם זה יוצא, באותו רגע שני הבנים הנוספים שלה נהרגים על ידי מחבלים, או על ידי איזה משהו, שזה ייווצר מחמת השחרור של הבן הראשון. היא תגיד, כן, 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 תוציאו, תוציאו, יהיה מה שיהיה. לא, לא, יש לי עוד 2 ילדים בבית. רבותיי, כל עם ישראל זה אחד. כל עם ישראל, אנחנו בני אמא ואבא אחד. ברגע שיש שם החטופים, זה כואב מאוד, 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 מאוד. אבל אם ברור, וכבר אנחנו רואים ומוכח בעליל, שאלה הישמעאלים על חרבך תחיה, וזרועים כבר מאז ששחררו לאחרונה, התחילו לעשות עוד פיגועים, הם חיים על זה, הם מקדשים את המוות. אז ממילא, זו שאלה מאוד גדולה. זה לא חוכמה להגיד סיסמאות, תוציא עם דם על הידיים, מה יהיה יהיה. אולי רוצים למצוא חן בעיני הקהל, או בעיני השמאלנים, או בעיני משפחות החטופים, אבל מה האמת? אמר לי הרב קוק, להכריע בסוגיית חטופים, צריך בית מקדש עם סנדרין, 70 סנדרין. אין בדורנו מי שיכול להחליט בזה, אין. אבל יש משהו אחד שהרב קוק אמר לי, שאת זה לא מבטרים, החיילים. החיילים צריך להפוך עולמות בשביל להוציא אותם. מלחמה נוראה בעזה בשביל להוציא אותם. החיילים זה מקום ראשון. למה? מה, הדם שלהם מותר? יותר גדול? מה, הדם של האחרים מותר? התשובה, מוריי ורבותיי, אנשים שנחטפו, שהיו בבית, בבארי, במקומות, הם ודאי מסכנים גדולים. אבל הוא, מה זה לא, גרם לו שהוא יהיה שם. עכשיו יש סיטואציה קשה אם להוציא אותו או לא. כמו שאמרנו, הסיכון לאלה שנשארים כאן בתוך הערים. אבל החייל זה לא אדם שמזלו גרם. החייל הוא יד ארוכה של כל עם ישראל. כשהחיילים בפנים, כל עם ישראל בפנים. הם שליחים שלנו, אנחנו שלחנו אותם. עליהם אין דיון, הם מקום ראשון. צריך לעשות מלחמת עולם בשביל להוציא אותם.